גיל ההתבגרות זו יחסית המצאה חדשה. בעבר חשבו שזה מתאפיין במרד, מרד גיל הנעורים. מה זה גיל ההתבגרות? הדבר הבאמת חדש זה האורך של גיל ההתבגרות. זאת אומרת, מאז ומעולם היה איזשהו שלב. כל מיני שבטים, אתה מוצא במקומות שונים בעולם, לוקחים את כל הנערים בשלב מסוים, לאיזה חודש, מלמדים אותם את סודות התרבות שלהם. ובתקופה מסוימת הם חוזרים, הם בוגרים. זה סוג של טקס כזה, טקס או הכשרה. כמו שאצלנו, זה חגב, בדיוק בגיל הזה יש בר מצווה ולומדים לקראת בר מצווה, נכון, יש טקס ומאחל מהטקס. זה לא מעבר פשוט, בשום מקום בעולם אין מעבר פשוט, כמו להיית הילד ועכשיו פתאום נהיית מבוגר. יש איזשהו סוג של תקופת מעבר, עכשיו יכולה להיות קצרה מאוד, תרבויות מסוימות. מה שנכון שבתקופה שלנו, וזה באמת בערך מהמאה שעברה, זה מתחיל להתארך, וזה ממשיך להתארך. זאת אומרת, אנחנו, נאמר שהחלק, החל מהשלך... מה זה נקרא מתארך? מתארך. טווח זמנים? מתארך, זאת אומרת שאנחנו היום, נאמר מחקרים חדשים, אז כבר מתחילים לדבר, לגלוש לכיוון שנות ה-30. מתי זה מתחיל? מתחיל בגדול כשאדם כבר מתחילה בשלה גופנית. יש איזשהו שלב שאתה רואה שהילד, הוא כבר לא ילד, הוא כבר איש. אבל אנחנו בדיוק בשלב הזה עדיין ברוב המקרים וברוב התרבויות, הוא עדיין לא בשל רגשית ושקבל את האחריות של אדם בוגר. עכשיו, ככל שהתרבות יותר מורכבת, אז ממילא התקופה הזאת שבה אדם צריך להתנסות ולהתנסות בדברים שונים ולחשוב איך הוא יעשה ומה הוא יעשה ואיך הוא רוצה לראות את החיים, ממילא הולכת ומתארכת. זאת אומרת, אתה מתכוון לומר שבעבר הייתה התאמה בין ההבשלה הגופנית לבין ההבשלה הרגשית. ועכשיו נוצר לאט לאט פער בין שתי ההבשלות. ההבשלה הרגשית והנכונות של התרבות לאפשר לך לקחת אחריות. עכשיו שאתה בימי הביניים, ואתה גדל, ואתה יודע כבר מראש באיזה מקצוע תעבוד. אתה יודע, אתה פשוט תמשיך בחנות של אבא שלך שמה. אתה מגיע לגיל מסוים, אתה בשל מבחינה גופנית, אתה חזק, אתה יכול להקים משפחה. אז יש תקופה קצרה שאתה נותנים לך להתרגל לזה שאתה כבר בוגר, ואתה בוגר. סולל בתוך המים. נכון, אתה נושא אישה ומתחיל לעבוד, ככה היה ברוב הדורות, ברוב התרבויות. אבל בתרבות שלנו זה בלתי אפשרי. בתרבות שלנו, עד שאדם מגיע לזה שהוא יכול לקחת אחריות, הוא צריך ללמוד, הוא צריך לעשות, אני יודע מה, לעשות תואר באקדמי, ללמוד מקצוע, זה לוקח זמן. בזמן הזה הוא גם מרגיש את עצמו שהוא באיזה תקופת הכנה. הוא מרגיש שהוא לקראת משהו. מכיוון שהחברה דורשת כל כך הרבה הכנות, נקרא לזה פרוצדורה, אז בגלל זה גם מבחינה רגשית, האדם מרגיש את עצמו לא מוכן. ודאי, דברים קשורים. תמיד יש לך תמונה שלמה שכוללת הן את התרבות והן את ההבשלה הרגשית. ואיך שאנחנו מחנכים את הילדים מהתחלה, אנחנו אומרים מלכתחילה, ילד יודע שבשלב מסוים אני אקח אחריות, אבל מתי זה יהיה? בחברות פחות משכילות, הבגרות היא יותר מוקדמת, הבגרות הנפשית, הרגשית. אני חושב שאדם בעולם שלנו צריך לחשוב על מקצוע. בן שלי בצבא עכשיו, אני אומר לו, אתה חושב כאילו אחרי זה, לאן תלך, מה תעשה וכן הלאה, אבא, אני אצא מהצבא, אני אחשוב. כן, אז זה מנטליות של אדם שגדל בעולם שלנו עכשיו. אדם לפני 200 שנה, בגיל שלו, כבר לא היה חושב מה הוא עושה במקצוע, כבר היה 4 שנים עובד. והכמות האופציות שמתוכם היה צריך לבחור הייתה אפסית. היום עולם שלם פתוח לפניך. המרדנות, האם היא הכרחית? אני חושב, קודם כל שלא. אני גם אתן לך תכף דוגמה היסטורית פשוטה ואפשר יהיה לראות שלא, אבל יש משהו שהוא כן הכרחי. וזה שאדם יושב עם עצמו ויחליט. שאדם ירגיש שהמסלול שבחרתי בחיים הוא אכן מסלול שלי. אני מזדהה איתו. כן? זה הכרחי. עכשיו, האם מרדנות היא הכרחית? יש תקופות ויש משפחות שבהן המרדנות היא כמעט בלתי נמנעת. האם זה אומר שזה חוק טבע? התשובה היא לא. תחשוב על תולדות הציונות. כן? היה דור סופר מרדני. הגיע לארץ וחשב שהוא מתחיל את הכל מחדש. אנו נהיה ראשונים. נכון? כך אמרנו אח אל אח. תסתכל דור אחד, דור אחריהם.
אחרי העלייה השלישית, יש לנו דור הפלמ"ח. אתה לא מוצא מרדנות. לפקודה תמיד אנחנו. הלב והגשם. הסיסמאות הן סיסמאות של המשך. אבל שוב, אם זה בא מתוך הזדהות, זה בסדר. דור אחר כך, זה כבר עוד פעם, אני ואתה נשנה את העולם. כן? זאת אומרת, יש, א', באמת עניין של תקופה. שאתה יכול לראות מהם המשימות שבחור צעיר מרגיש שעומדות לפניו. האם המשימות האלה באמת מלהיבות אותו? האם הוא יכול להזדהות איתן? האם הוא מרגיש שהוא בחר בהם מרצונה חופשי? יש משפחות שם כל כך לוחצות, והבחור כאילו חייב ללכת על מסלול מאוד מדויק. כן, אני קורא לזה מסלול רכבת. כי אם אתה זז 10 סנטימטר זה כבר אסון תעבורתי. כן? ואז כביכול מציגים לפניו דילמה, שאו שאתה הולך בדיוק במסלול המדויק, או שאנחנו בהתנגשות. ואז יש ברירה בין קנייה לבין התרגשות. יש משפחות שאתה נותן אפשרות, אתה מכבד את הרצון של הילד, אתה מכבד את המרדנות, היא לא חוק טבע. ככל שיתנו יותר, אפשרו יותר מרחב לנער בגיל ההתבגרות, כך יצומצמו הסיכויים של המרדנות. בפירוש, ומרחב פירושו, אתה נמצא בקשר, אתה בדיאלוג, אתה מדבר, אתה מביע דעתך, אתה כועס, אבל אתה מכבד. תתמקד בנקודה הזאת. אם תעשה מה שאתה רוצה, אז נער ברוב המקרים יחווה את זה לא כמשהו מאפשר, אלא כמשהו אדיש. הפקרות כזאת. כן. אני נתקלתי ביותר מפעם אחת באנשים שעשו צדי מרידה וציפו לתגובה. ציפו לתגובה. התגובה לא באה, כי ההורים היו נורא ליברליים ואפשרו וכן הלאה. אבל אתה יודע, אתה מצפה לתגובה, אז אתה כאילו אמרת משהו, וכשלא בא כל עונה, אתה אומר את זה יותר חזק. או בלשון אחרת, הצעדים המרדנים הלכו והחמירו דווקא בגלל חוסר התגובה. בגלל האדישות כן, ובגלל כן, הוותרנות של ההורים. כן, ובאותה מידה, נגיד הורים, יכולים לבוא אליי ולהגיד לי, תגיד לי, הוא להראות כאב על, על זה שהוא מתרחק מדברים דתיים? אני אומר, לא פשוט, תגיד לי, אתה כואב? ודאי שכן. הוא יאמין לך שאתה לא כואב? או שהוא יחווה את זה כי לא אכפת לו. רמת האוטונומיה שחייבת ללכת ולגדול. החלטות מסוימות כן, הם שלך. זה לא שאני נעדר מהמרחב הזה. כן? לך אגב, תורת הצמצום של מורי פרופסור רוטנברג, מדברת בדיוק על זה. כן? שהקדוש ברוך הוא, לפני שהוא ברא את העולם, הוא הצטמצם. הלך קצת אחורה. זה לא שנוכחות שלו לא קיימת פה. זה לא שאין השגחה. כן? אבל הוא, עד רמה מסוימת, נותן לנו להחליט את ההחלטות שלנו. בחירה חופשית שלנו. אכן. עכשיו, במובן מסוים, אתה עומד מול נער מתבגר בצורה כזאת. זאת אומרת, שמה, אני נסוג אחורה. מכאן אתה גם עושה טעויות מסוימות, טעויות שלך. עכשיו, שוב, זה לא כל דבר. בפירוש, תמיד יש גבולות. לכל מרחב יש לו גבולות. וגבולות צריכים להיות ידועים וברורים, ידועים מראש. זאת אומרת, ההורים יצורים לא. להשמיע קו ברור ואמירה חינוכית מוצקה עם גבולות ברורים, אבל כאן ואילך לאפשר לנער לבחור דרכו. אמירה מוצקה וגבולות ברורים, וכבוד לבחירות שלו, ודבר שאסור לשכוח. הוא גם קיים כמובן במודל של הצמצום, שיש כאן אהבה שהיא בלתי מותנית. אני יכול לומר לילד משהו כמו, על דברים מסוימים תהיה התנגשות חריפה. אני אלך לקיצוניות, סמים. פה תהיה התנגשות חריפה, פה אין ליברליות, ואין ויתור, ואין שום דבר, אין. יש דבר שהוא בלתי מותנה, לחלוטין, אין. אתה בן שלי, אתה בן שלי. לא, אין מצב שלא. יהיו מצבים שתהיה התנגשות. עכשיו, העמדה הזאת היא עמדה מורכבת. קל ליפול מתוכה לכל אחד מהמקומות. או להתנתקות מוחלטת, לא מכיר אותך בכלל. חלילה. או לליברליות. בעצם זה יוש. נכון, בדיוק, משהו שמשדר יוש. עכשיו, כל, העמדה המורכבת היא עמדה שיכולה לאפשר לנער לבחור דרך, אבל לבחור אותה בצורה שהיא לא תהיה תוך התנגשות אמיתית. יש עוד נקודה בהקשר הזה, אנשים דתיים במיוחד. האדם מרגיש שיש לו אמת,
פנימית גדולה. פנימית גדולה שרוצה להנחיל. והוא רוצה להנחיל אותה, זה מאוד חשוב. עכשיו, זה לא גם דבר שאפשר חלילה לזלזל בו, זה משהו אמיתי, כל אחד מאיתנו. באמת רוצה לראות את הבן שלו, ממשיך ערכים שמבחינתו, הם לא זה, אתה יודע מה, זה הערך שאני מאמין בו, רוצה אותו וכן הלאה, זה איזושהי תחושה של מטלה אדירה, כן, שמוטלת עליי. נכון, כן, אני מרגיש שדורות שלמים רוצים אחר, אומרים לו תמשיך, והבן הזה הוא המשך, הוא לא המשך. ופה גם צריך מאוד מאוד להיזהר. קודם כל צריך לזכור שמגיל מסוים הוא אחראי על הלפיד כבר אצלו. אחרי משלב מסוים, צריך לזכור. שוב, אני לא יכול לחוות דעה, להביע וכן הלאה, אבל הלפיד כבר אצלו. דבר שני, אני גם צריך לזכור, וזה דבר חשוב, אנחנו, אתה יודע, לא רק מגזרים, אנחנו חיים בתת-תת-תת מגזרים. אתה נתקל באנשים שזה, הבן צריך להמשיך כאילו את הקו המדויק לגמרי. אתה יודע מה? אם יהיה לו פאות, או להפך, יהיה לו כיפה קטנה, בסדר, הוא בחר בזה. ועד רבה, לא תלחץ, יש יותר סיכויים שבאיזשהו שלב הוא יתקרב דווקא לצורה שלך. הזכרנו לפני כן את התארכות תקופת גיל ההתבגרות. אני שמח לשמוע על זה משהו, ובעיקר, מתי זה מתחיל, מתי מתחילה תקופת גיל ההתבגרות, מתי היא מסתיימת, ומה המשלכות ומה המשמעויות של תקופה כל כך ארוכה. קודם כל, לגבי הגבולות, גבולות יחסית, לפחות גבול אחד ברור. אדם נכנס לגיל ההתבגרות כשהוא כבר מתחיל להרגיש שהוא אדם שעומד בפני עצמו, גם האדם שיכול לעמוד מול ההורים. באיזושהי צורה. זאת אומרת, זה גם תלוי בהבשלה פיזית, הוא גדול, כמו שאמרתי, הוא נראה לך כבר. זה תחילת גיל ההתבגרות. אדם מסוים, כן, זה תחילה. עכשיו, סוף גיל ההתבגרות הרבה יותר מורכב. אתה, סוף גיל ההתבגרות, בכאורה, זה כשאדם מקבל אחריות על החיים שלו. זאת אומרת, הוא דואג לעצמו, הוא מפרנס את עצמו, הוא מקים משפחה, הוא הופך להיות מאותם אנשים, מאותה שכבת גיל שעדיין ההורים צריכים להזין אותו ולהחזיק אותו כל זמן שהוא עדיין מכשיר את עצמו לחיים, למי שעומד וגם יכול להחזיק את העולם במובן הזה על כתפיו. היתרונות הם שזה מאפשר יותר חשיבה, זה מאפשר איזו תקופה של הכנה. נגיד מבחינתנו בעולם דתי זה מאפשר תקופה של לימוד תורה למשל, שהיא באמת תקופה. זה מאפשר גם איזשהו כובד ראש מסוים בהתייחסות לחיים. אז מה אני אעשה? אני שוקל שיקולים, אני מתייעץ, נכון? זה מאפשר חירות. כן? חלק מההתרחות הזאת היא בדיוק נלוות למציאות הזאת שאני יכול לבחור. זה לא מובן מאליו. זה גם מאפשר לנסוע להודו לאיזה שנה. וזה גם מאפשר לנסוע להודו לאיזה שנה, שזה חלק מההתלבטות. וזה גם דבר... חיפוש של הזהות, חיפוש של ה... נכון, וזה גם דבר שלא הייתי קובע עליו כרגע דברים נחרצים, כי יש אנשים שזה עשה להם מאוד טוב, ויש בזה סכנות איומות ונוראות שידועות לכל. אז כאן דיברנו בשביל, על החיוב. סכנות הן גם גדולות מאוד, משום שבתקופה ארוכה כזאת, שאדם הוא בשל, יש לו דעות, יש לו השקפות, הוא כבר לא מקבל סמכות, יש תסכול מסוים. כי מבחינות מסוימות הוא כן מרגיש את עצמו, ומבחינות אחרות הוא עוד לא באמת במקום שיכול לעשות את הדברים מה האלה. מה הכוונה שהוא עדיין לא במקום? הוא לא מרגיש, הוא לא יכול להתחתן, הוא לא יכול לפרנס. שוב, הוא צריך לפעמים לריב על לקבל את האוטו. זה דבר הכי קטן ושכיח בהקשר הזה. צריך לריב, הרבה שלא סומכים עליו שיסע עד שם. כן, לפעמים אתה מוצא דבר שלדעתי יכול להיות רק בישראל, שהוא יכול להיות מפה, לוקח... קבוצת חיילים מעבר לגבול, אבל חוזר הביתה, ואבא שלו לא סומך עליו עכשיו שיקח את האוטו, כן? זה מן הסתם תופעה ישראלית ייחודית. יש תסכולים. תסכול נוסף זה כל הנושא של המתירנות, שאלות של צניעות וכדומה. אדם מרגיש מצד אחד שהוא בשל, ומצד שני הוא לא יכול להקים משפחה. וכל התסכולים האלה יוצרים שני דברים. יכולים ליצור יחס של קלות ראש, בניגוד למה שאמרתי לפני רגע. כי זה כאילו תקופה ארוכה שאני עוד משחק עם החיים. שלא, כן. לא, לא מחויב. כן, לא מתחייב לכלום, לא עושה פה, לא עושה שם. זה תקופה ארוכה ומעצבת. הרבה אנשים לומדים, כאילו מפנימים את חוסר מחויבות.
חושב שיש לנו גם תרבות, בכלל, שהמחויבות היא לא בדיוק הערך המרכזי שלה. תרבות, אני מדבר עכשיו מערבית, לאו דווקא תרבות יהודית. התרבות המערבית שאנחנו חיים בתוכה. והתקופה הזאת מעצבת את חוסר המחויבות. היא יכולה לעצב, היא יכולה לעצב דפוסים, כן, שלא תמיד קל להשתחרר מהם אחר כך. בכיוון הפוך, מישהו שדווקא כן רוצה להיות מחויב, אז יש לו, יכול להיכנס לתסכולים מאוד כבדים, מכל מיני סוגים. עכשיו, מה צריך לעשות? כמו כל דבר, ולא כל דבר בחיים יש פתרון. צריך להתמודד איתם, לפעמים גם צריך לדעת להכיל תסכול. מה שמאוד חשוב, לאפשר לאותו בחור, לא, אפילו לא נער, נכון? אנחנו לא סטודנט וכן נער, אנחנו לא בחור גדול. קודם כל, לאפשר לו, קודם כל להכיר בזה, שיש כאן תסכולים, הוא לא אשם בהם, הוא לא עצר אותם, והיא מציאות. צריך להיות ער, צריך להקשיב, וצריך להיות מסוגל לאפשר לו, אולי אפילו להעריך את עצמו, שהוא עומד ומנסה לפחות להתמודד עם איזשהו סחף תרבותי מאוד חזק שיש מסביבו. יש הבדל בין בנים לבנות. ואני יכול לומר את אותם דברים שאמרתי קודם, אני יכול לומר עכשיו, נכון? היא בשלה, היא כבר רוצה להקים משפחה, היא עוד לא מרגישה שהיא מסוגלת מסיבות רבות, היא עוד לא מרגישה שהיא התנסתה, שוב, זה כל ערכים שהתרבות הרחבה שלנו משדרת אותם, היא לא מרגישה שהיא התנסתה מספיק, היא לא מרגישה שהיא בשלה עכשיו לקחת אחריות, היא עוד רוצה להתלבט עם עצמה ולגדל ילדים, נכון? וכן הלאה, ומצד שני כן בשלה, ואותם תסכולים ואותם קונפליקטים, יש להם צורה קצת שונה, אבל המהות שלהם, לדעתי, היא אותה מהות. אנחנו יכולים לקצר את פרק הזמן של גיל ההתבגרות על כל שלל בעיותיו. אנחנו כהורים מסוגלים לתרום משהו, או כחברה. לשדר שדרים אחרים ולקצר, לא יודע, לדבר על ההורים. ההורים יכולים לסייע לבן לקצר, או שזה תהליך פנימי שהוא לא תלוי בנו. טוב, נתחיל בהורים, כי השאלה של החברה היא כמובן הרבה יותר מורכבת. בשלות, בתקופה שלנו, הולכת ומוקדמת. הבשלות הפיזית, במובן הפשוט, כנראה בגלל התזונה שהיא יותר בשפע, או כל מיני דברים אחרים. הבשלות הולכת ומוקדמת. הדרישות של החברה, כן, מאנשים, בעלי מקצועות חופשיים, אם אדם רוצה להגיע לאיזושהי עמדה בחיים, או לפרנס את עצמו, שוב, ברוב המקרים, או אפילו לא לדבר בשפה קרייריסטית או תועלתנית, אדם רוצה להגשים את מה שהוא מרגיש שהוא באמת יכול להגשים אותו. אדם בוחר, רוצה להיות רופא, אדם רוצה להיות מהנדס, גם יש בזה צד של אידאל, הוא רוצה להגשים את האידאל הזה, נכון? לא רק את הצד התועלתני. הדרישות שהחברה הן מאוד גבוהות. מה שאנחנו בדרך כלל עושים, וזה קצת כמובן מאפשר את זה, זה שמי שיכול, אז הוא מאפשר לילדים כן להתחתן מוקדם ומחזיק אותם איזושהי תקופה, בצורה כזאת שזה מאפשר להם כן לקבל אחריות על המשפחה, למרות שאולי לא אחריות של פרנסה. מה שבוודאי אנחנו יכולים לעשות, וזה לעשות את זה הרבה פחות קונפליקטואלי, פחות קשה. פחות קשה. פחות קשה. זאת אומרת, ככל שאדם מרגיש שיש כן איזשהו מרחב שנותנים בו, מרחב שיש בו גם כבוד וגם אהבה, ככל שהוא מרגיש שיש לו כתובת, שאפשר לדבר, שאפשר להתייעץ איתה, כן, שיש לו על מי להישען גם כשהוא גדול, כן, אז גיל ההתבגרות הוא לא חייב להיות כואב. נאמר ככה, באמת, כל גיל יש לו את הכאבים שלו וחיים בלי כאב אין. אבל הוא לא חייב להיות כל כך כואב כמו בחלק גדול מהמקרים. ברוב מקרים נער רוצה להיות כמו ההורים. יש משהו, בתור ילד, זה מה שאתה רוצה. אתה מסתכל ההורים, יש לך, אתה אומר, וואו, נכון. וגם מסתבר שבחלק גדול מהמקרים, הדבר שבאמת קובע גם את האיכות של גיל ההתבגרות, מבחינה רגשית, גם את היציאה ממנו, במובן הזה של היכולת לצאת מחוזק ולקבל עצמך אחריות וכן להמשיך את ההורים באיזושהי מידה. לא היינו רוצים אף אחד שיהיה קופי של ההורים שלו, אבל כן, איזושהי המשכיות של ערכים, ודאי שהיא חשובה.
הדבר שהכי משפיע, וזה ניסיון מוכיח וזה מחקרים מוכיחים, זה באמת האיכות של היחסים בבית. כמה שנעים לאנשים האלה להיות ביחד. כמה שטוב לא להיות בבית, וכמה שההורים קשובים אליו, וכמה שההורים פתוחים לשמוע אותו ולשוחח איתו. אני מסתכל על ההורים ואומר, כן, שווה להיות ככה. אני חייב לשאול שאלה, מתי, כיוון שאתה איש מקצוע, פסיכולוג, מתי נדרשת מעורבות מקצועית? מתי נקרא קושי סביר, נורמטיבי, רגיל, שכל נער או כל נערה עוברים בגיל הזה, ומתי נדרשת מעורבות מקצועית? אין כאן קריטריונים חד משמעיים, זה לא מתמטיקה וגם לא רפואה. אתה צריך להסתכל, אתה צריך לראות שהנער מוטרד, או מסתגר, או שיש לו התנהגויות שהן חריגות, א' יחסית לעצמו, ב' יחסית לסביבה שלו, לסביבה החברתית המיידית. ובמקרים האלה, תמיד כדאי ללכת לפי סוג של מדרג. הכי טוב שההורה ידבר, אם יש ביניהם שיח. לדבר עם הנער. עם הנער, עם הנער, עם הנער. ואם ההורה רואה מרגיש שקשה להורה, יכול תמיד בעצמו ללכת לקבל ייעוץ וכן הלאה, כמובן לומר לאותו נער. ואם לא, אז אפשר לפעמים לפנות לאיזה מבוגר אחר, שאולי כן נמצא בקשר, יכול להיות מורה, זה יכול להיות בעצם בבית ספר וכן הלאה. שוב פעם, רק אחרי שאנחנו רואים בכמה שלבים שדברים נאמרים על ידי הנער והוא לא מסוגל, כן, וההורה מרגיש שזה גדול עליו, בהרגשה, אפילו סובייקטיבית של ההורה. ואני שוב ממליץ מאוד שההורה יפנה לאיזשהו סוג של ייעוץ. תמיד עדיף שמי שיעבוד עם הנער זה מישהו שהוא שייך לסביבה הטבעית שלו. כן, ולא עם הכותרת... טוב, אז גיל ההתבגרות, כנראה שזו תקופה מאתגרת, לא רק לנערים, אלא גם...